זה אחד מהבוסים הכי אותנטיים שהיו לנו. בגדול רשום פה national post, better read, זה, we can argue that, אבל אוקיי. זה אחד מהבוסים היחידים שבכלל יש פה, מחוסר האנשים. הנה אנחנו רואים, מיסטר בוחרת את זה, אומר שיש פה פול אנשים, בואו נחפש אותם. וואה, אני רואה שם 2 אנשים, עוד 2 עברו פה, זה כבר 4 אנשים. זה מספר מדהים, זה הקפה של מחר, שלא יהיה פה היום. וזה עוד בן אדם, זה 5 אנשים, זה לא יאומן. נראה לי הם עובדים פה בכלל. זה עוד כמה אנשים שגם עובדים פה. זה עוד פעם national post. מדהים ובזבוז זמן פשוט מלהיב. אבל מה, יש להם פוסטר יפה וצבעוני כזה. זה better read כזה, yeah, very nice. coffee maker.